אתה זוכר שצילמתי אתכם עושים את יוק עם קול מעל? כן, שעשינו סיימון וגורפינקל? לא, זה היה רק סיימון. רוני היה סיימון, אני הייתי גורפינקל. אתה היית צ'וי צ'ייס, זה היה אחרי שהם התפרקו. אני הייתי גורפינקל. אתה היית צ'וי צ'ייס ורוני היה סיימון. באמת? כן. זוכר? לא יודע, רוצה לראות את זה? אין לנו וידאו. יש לי וידאו. כאילו, להורים שלי יש. בוא. בוא. תראה, אתה מוכן להפסיק להסתובב עם הבן שלי? למה? הוא בעונש? שמע, אייל, אני מבין מה אתה עובר עכשיו. שחררת עם הזה עם השכל שלך, טוב? הילד מתרוצץ לי על הגגות עם מכשירי וידאו. די. הוא כבר לא ילד. נכון, אבל הוא שלי. אני רוצה אותך בבית. אל תהיה כמו אבא שלי.